אתה רוצה באמת לא לראות את המעמדים האלה שבהם משטרה צריכה להיכנס לעניינים. אתה לא רוצה לראות את זה. אתה לא רוצה לראות את זה אצל אף אחד. זה לא נעים, זה לא נוח. לא היה נעים לנו לראות בעלי קרקעות יושבים ובוכים כשאנחנו באים להפקיע להם את הקרקע ומשטרה מפנה אותם. זה לא נעים, אנחנו בסך הכל בני אדם כמו כל אחד אחר, עושים את העבודה שלנו, אבל אתה עדיין נשאר בן אדם. אנחנו רוצים להימנע מזה, לא רוצים את זה, אבל לזה אנחנו צריכים גם כן את הצד השני. אתה מדבר על הצד השני, הרי יש מספר עמותות שקמו, עמותה אחת להגנה על האדמה ועוד עמותה, ועכשיו התפצלו, חזרו, תמיד הם רצו לשבת ותמיד הם ישבו. אתם ישבתם עוד עם מישהו או שעוד... תראה, אנחנו ישבנו ישיבות קיבוציות, היו לנו פעם אחת, כאשר העביר, המנהל העביר לנו את המקל. ישבנו במנהל בחיפה, והגיעו לשם נציגי אחד הוועדים. קיבלו את הדברים, ונפרדנו, גם נתנו להם מפות עם ההיצע שיש, שהיה לאותו מועד. בשלב שני נפגשנו עם ראשי המועצות, ראש מועצת עוספיה וראש מועצת דליה. שלב שלישי ישבנו בעוספיה עם ראשי המועצות, עם סגן השר איוב קרא ועם כמה נציגים שבאו, וגם בהם פרסנו את מה שיש לנו. ובכל המקומות שידרנו את אותו מסר שאני משדר גם עכשיו. בואו לדבר. כי אחד הטיעונים שהיו, שבין הקרקעות שמציעים להם, יש קרקעות שהן שטחי אש, ויש קרקעות כאלה, ויש קרקעות... אבל בואו תראו בעיניים. אז היו מקומות שעל גבול הבעיה, אמרנו, ייבדק, יהיה פתרון אחר, או שהמגבלה מהשטח הזה תוסר. אם לא תוסר מגבלה מהשטח, לא תקבלו אותו, כי אין היגיון לתת לך שטח שאין לך מה לעשות בו. אנחנו יודעים בדיוק מה קורה כאן. יש את פארק הכרמל, מסביב אין הרבה אדמות חקלאיות שאתה יכול לתת אותן. צריך ממש לחפש אותן בפינצטה. וזה מה שאנחנו עושים, וזה מה שנמשיך לעשות יחד עם המנהל. המנהל בזה מסייע לנו גם כן, למרות שאנחנו לא מסתמכים רק עליו. גם האנשים שלנו, מטעמנו, הולכים ובודקים איפה אפשר למצוא שטחים נוספים כדי לתת פתרון. אבל שאלת אותי על הוועדים. אין ספק שוועדים זה דבר חשוב. אבל בסופו של דבר, מי שצריך לקבל את הפיצוי, מי שצריך לשבת מולנו ולנהל איתנו את המסע ומתן, זה בעל הקרקע. כי נניח שהוועד יקבע איזה שהן מסגרות שלא יהיו מקובלות על בעל הקרקע, אז מה שווה שישבתי עם הוועד? בסופו של דבר הקובע האחרון הוא בעל הקרקע, שיבוא וידבר איתם. עכשיו, יש כאלה שבאים ואומרים, אני רוצה כסף. נתקלנו בזה הרבה במגזר הערבי. היו כאלה שבהתחלה אמרו, בבא, רק אדמה, תמונת אדמה של ההורים, של זה, ואנחנו מכירים את זה ומעריכים את זה. אבל אנחנו יודעים גם שיש בעיה, שלא פעם, הרי אב שהולך לעולמו, מוריש את זה לילדים. היו לו 5 דונם, מוריש את זה לילדים, יש לו 5 ילדים, נשאר דונם לכל אחד, הוא עושה חשבון, וזה שמענו מהקט, מה אני אתן לו דונם, מה הוא יעשה בדונם, יריבו, תנו לי כסף, אני יושב בשקט, אתן להם כסף, יעשו מה שהם רוצים, ירצה אדמה, יקנה אדמה, לא רוצה, יעשה עם זה עסק, מה שהוא רוצה. אז יש שמאות, מעריכים את שווי הקרקע. שבתאי, אני חייב להגיד, מה עם החקלאים למשל, ויש לנו חקלאים רבים שם בג'למה מנסורה, שהם באמת מאבדים את האדמה, וזו הפרנסה היחידה שלהם. מה שהם צריכים לקבל, חלופה בקרקע חקלאית. אז יש חלופות כאלה. גם בקרקעות המוצעות יש אופציה של קרקעות חקלאיות. מי שירצה יעמוד על כך שהוא רוצה קרקע חקלאית. אנחנו, אני יכול להגיד, כמעט נצא מגדרנו כדי למצוא לו קרקע. עשינו את זה גם במקומות אחרים. לא תמיד היה היצע בקרקע. לא היה. אז היו מקומות שקנינו קרקע כדי לתת. היו מקומות ש... מהמנהל העברנו מכל מיני מקומות. נכון שזה לא יהיה תמיד ליד הבית. כשאין, אין לך מה לעשות, אתה צריך להרחיק. אז אני מבין שאחד שיש לו דונם או שניים יגיד, נו, להרחיק עד לשם לא כדאי לי.
אז תנו לי פיצוי אחר, קרוב יותר, קרקע שמיועדת לבנייה, או שיש לה אופציה לבנייה. אלה קיימים, גם האופציות האלה קיימות. אני אומר, הדבר החשוב ביותר, לשבת ולדבר. אם אני לא יושב ומדבר איתך, אני לא יודע מה אתה רוצה. איך אתה רוצה שאני אתן לך פיצוי? איך אתה רוצה שאני אבוא לקראתך? תבוא, תגיד מה אתה רוצה. יכול להיות שאתה רוצה דברים בשמיים, אני אגיד לך שבא, אל תבלבל את המוח, אני לא יכול להביא לך. אתה ירח, אני לא יכול להביא. אבל כשאתה בא ואתה אומר דברים הגיוניים, או דברים אפילו קצת יותר מההיגיון, אבל שאיפשהו אפשר למצוא את הדרך להגיע לזה, אז נגיע. כשאתה חוזר להנהלה שלך, למי אתה נותן? שואלים אותך, נותן דין וחשבון למישהו? אתה מעדכן מישהו? ודאי. אני לא עומד בפני עצמי, אני חלק ממערכת. המערכת שלנו היא בנויה ממנכ״ל, מנהלי אגפים, שלנושא שלנו, מי שחשוב הוא מנהל אגף נכסים, שהוא היום שיושב באוסופיה ומנהל את המסע ומתן, יושב עם האנשים. אני למעשה לא יושב עם בעל קרקע כדי לדבר איתו על דונם פה, תמורת דונם, זה לא המנדט שלי. אני, כל מה שאני מנסה זה להבין את הלכי הרוח, לנסות לקרב, להביא את האנשים למסע ומתן. את המסע ומתן ינהל מי שאחראי למסע ומתן. אנחנו לא במרכאות נבהלים מהפגנות. אני לא רואה במה זה יעזור. הפגנה אולי הייתה עוזרת, אולי עזרה. כשעשו את ההפגנות, כשעוד לא ישבו לדבר, כשעוד לא הייתה נכונות לשבת. היום הפגנה זה דבר מיותר. כי אתה רואה שיושבים, אתה רואה שמציעים פתרונות. אתה יכול לבוא להגיד, הפתרונות לא מספקים, זה עדיין לא זה, אבל מדברים. עכשיו תהיה לסוף, מה יש לך עוד להוסיף לבעלי קרקעות? אתה זוכר, לפני כמה שנים היה בחירות למרכז הליכוד. ובערב ההצבעה היה חשש שלא מספיק אנשים הולכים להצביע. אז אני זוכר עדיין את התמונה, אריק שרון שהיה אז ראש הממשלה, דפק על השולחן ואמר, לכו להצביע. אני אומר אותו דבר, בואו לדבר. בואו לדבר, אם לא תבואו לדבר, לא נדע מה אתם רוצים, לא תדעו מה יש לנו להציע, וכל מה שתעשו, תעשו הפגנות. בשביל מה זה טוב. אני מאוד מודה לך על הרעיון הזה. תודה לך, ואני אשמח אם הרעיון יקרב עוד קצת, זה יגרום לעוד אנשים להגיע אלינו ולדבר, לדבר. אם מדברים, מוצאים פתרון.